I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. Yeah, when a girl walks in with an itty bitty waist and a round thing in your face, you get sprung. Wanna pull up truck, cause you notice that butt was stuck. מה יותם? תרגש? אתה הולך להציל את העולם? כן, תרגש. שומע, אנחנו עוצרים בדרך לאסוף איזה חברה טובה שלי. היא הייתה לוחמת בסיירת יותם, היא תעזור לך. תרגש. מי זאת? זה איתה משאבה. Hey Hollywood, go. Go. אני אותה משאבה. אני רעבה לאללה, אכפת לכם לעצור לאכול משהו? אהלן, אני אותה המלצר. מה תרצו להזמין? אני אקח את היותם ספיישל. כן, גם אני, תודה. אין בעיה. סלח לי, אתה אותם? כן, אני. אלא מי? אני אותם האמא. ואני אותם התינוק. אפשר חתימה? כן, בטח, למה לא? כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות אותם. וואו, אתה ממש מפורסם, אה? כזה. כן, מה? כן, מפורסם, נו. זה בשבילכם, שתהיה לכם אחלה ארוחה. רגע. למה יש לזה טעם, למה יש לזה טעם של בשר? יותם לא אוכלים בשר.